מריח כמו ירושלים. היום אני אלמד אתכם איך לשרוד בירושלים. בשביל זה יש 5 כללים בסיסיים. ידוע שבירושלים מתפללים תמיד לכיוון הכותל. צריך רק דבר אחד. אחי, הכותל זה שם. בשביל להשיג אוכל הגעתי לשוק מחנה יהודה. בואו נראה לכם איך אני עושה את זה. תות בננה! בואו נטעום איזה תות יש לי היום! יאללה, קרובי חדש, הלו! חדש, אתה יכול להתעלו, חציל בלי גרעינים, הלו! הלו, דיו! כלב! כלב וכולם אתה כלב! מרכיב חשוב בהישרדות הוא לדעת את שפת המקום. רוצה להפיל את החומות שלי? הייתי מכניס איזה פתק לכותל שלך. עושה לך איזה אבו יו-יו. חייבת לעבור מפה כבר לתל אביב. בירושלים צריך להיות מוכן לכל דבר. אבל מעל הכל, הדבר הכי חשוב שצריך לזכור זה